קונסול ישראל בניו יורק, דני דיין, שלום, לילה טוב לך. שלום. החלפת את הקור הניו יורקי בסערה שצפויה לנו כאן? טוב, היו גם שם הסערות קצת יותר רציניות. היה איזה יום שהיה, נשב מינוס 18 כן. בניו יורק, ופה בחו על איזה 10 מעלות מעל האפס. טוב, עיתוי מעניין בחרת לך לביקור המולדת הזה כאן. אפרופו הדברים של אבו מאזן והביקור, אנחנו יודעים של שליחו של הנשיא טראמפ כאן מחר. אבל אני רוצה באמת להתחיל איתך עם הדברים. ובשבוע הבא סגן נשיא ארצות הברית. ושבוע הבא כמובן סגן נשיא ארצות הברית מייק פנס. אבל אני רוצה דווקא להתחיל איתך עם הדברים שאומר אבו מאזן השבוע, גם ביחס לירושלים, גם כמובן היחב ביתק המפורסם כלפי נשיא ארצות הברית. אפשר לומר מתנה הסברתית מבחינתה של ישראל. כן, אבל זה הרבה יותר מעניין הסברתי, זה עניין מהותי מאוד. אני חושב שצדק ראש הממשלה כשאמר שבעצם זה כל בקליפת אגוז על הסכסוך. אבו מאזן אומר, מדינת ישראל היא יצירה קולוניאליסטית, על זה בעצם הסכסוך. וכל עוד הם לא, אין מנהיג פלסטיני אחד, אין גורם פלסטיני רציני אחד, שמכיר בכך שלמדינת ישראל יש זכות קיום, לא רק קיום דה פקטו, כי אנחנו חזקים, אלא זכות להיות קיימים בגבולות כאלה או גבולות אחרים, למעשה כל מה שעשינו עד היום וקראנו לו תהליך שלום, אבל הרטוריקה הזאת של אבו מאזן שהולכת ומחריפה, הנה ציטוט מדברים שהוא אומר היום, ירושלים יכולה להיות שער לשלום, ויכולה להיות גם שער למלחמה, כלומר, זה עושה רושם שהוא בכיוון מאוד מאוד מסוים בדברים האלה. אמר, בסופו של דבר, אם הפלסטינים יבחרו בדרך הזאת, הם אלה שישלמו את המחיר. לשמחתנו, אנחנו חזקים, אנחנו מבוססים. שער לשלום, אנחנו מוכנים לשלום. שער למלחמה זאת תהיה החלטה פלסטינית, ואם זאת תהיה החלטה פלסטינית, אנחנו נדע להתמודד איתה, ואני בטוח שלא אנחנו אלה שנשלם את המחיר. מה אתה יכול לומר לנו, בהמשך לדברים שאומר היום ראש הממשלה על העברה הצפויה של השגרירות לירושלים, הוא אומר הרבה יותר מהר ממה שאנחנו חושבים. אני רק יכול לגבות את דברה של ראש הממשלה. אני מקווה שבקרוב ממש נראה נוכחות דיפלומטית אמריקאית ברמת שגרירות בירושלים. אתה רואה בתוך כל הסערה של השבוע הזה, את כמובן את הביקור של השליח מחר באזורנו, מגיע גם לרשות הפלסטינית? אם הם ירצו להיפגש איתו, הוא מוכן להיפגש איתם, אבל הוא כמובן לא יכפה את נוכחותו עליהם, אם הם יחליטו להחרים אותו. זאת זכותם, אבל אני מעריך שהם ישלמו על כך מחיר, גם בטווח הקצר וגם בטווח הארוך יותר. כן. שמענו השבוע הקונסול דיין את השר נפתלי בנט אומר, סוף עידן שתי מדינות, פנינו לקראת סיפוח. אתה רואה מהמפגשים שלך היומיומיים עם, עם האמריקנים את הרעיון הזה, משהו שהוא אפשרי בשיח בינינו לבינינו? קודם כל, בלי להביע עמדה שאני כרגע מנוע ממנה, אני רוצה להזכיר לך, אמיר, שאני כבר לפני שנים רבות, כשהייתי יושב ראש מועצת ישע, טענתי שבתקופתי כיושב ראש מועצת ישע בעצם עברנו את נקודת האל חזור שהופך את הקמתה של מדינה פלסטינית לבלתי אפשרי. אבל אני נמצא היום בכובע אחר. תראה, אנחנו נמצאים היום מול ממשל אמריקאי שונה מכל מה שהכרנו. והדבר החיובי שיש בממשל הזה, אחד הדברים החיוביים שיש בממשל הזה, ששום רעיון איננו פסול כדי להעלות אותו לשולחן. ולכן הדברים שבעבר חשבנו שאי אפשר להעלות אותם על דל השפתיים, כי אי אפשר אפילו לבוא ולדון איתם עם האמריקאים ועם הקהילה הבינלאומית, היום עם ממשלת ארצות הברית אפשר לדון בכל דבר. זה לא אומר שכל דבר הם יקבלו, זה לא אומר שכל דבר שנרצה נקבל את האור הירוק במרכאות. אבל אתה אומר זה דבר שיכול להיות בהחלט מונח על השולחן מול האמריקאים. אני חושב שאם ראינו כבר על פי דיווחים זרים נקרא לזה, למרות שזאת לא עניין ביטחוני, דיבורים על כך שגם אם תקום מדינה פלסטינית, בירתה לא תהיה ירושלים, ודברים אפילו על חילופי שטחים כאלה או אחרים עם שותפים אחרים באזור, אני אומר, כל רעיון בעצם היום ניתן לעלות על השולחן, ומתחילים משולחן נקי, טאבולה רסה, ואפשר לדון בדברים שנראו בלתי אפשריים, כולל הדברים שהשר בנט הזכיר. וברמה האסטרטגית הדיפלומטית הרחבה יותר, אתה רואה את המסע ומתן הזה מתנהל ללא האמריקנים, כפי שאבו מאזן מקווה שיקרה, אולי סומך רק על האירופים? אנחנו תמיד חשבנו שבסופו של דבר המסע ומתן צריך להיות ישיר, ושאלת המתווך רק אם נדרש.
אבל ברור שבנסיבות הנוכחיות לא יכול להיות מסע ומתן בלי מתווך, היא פשוט הפלסטינים לא באים לשולחן, אין שחקן אחר שיכול להיות מתווך אלא האמריקאים. אנחנו בוודאי לא נסכים לתיווך אירופי או לתיווך של האום, ככה שהאמריקאים הם המתווך האפשרי היחיד. שוב אני אומר, אם הפלסטינים ידחו את, גם את היד המושטת שלנו למסע ומתן, וגם את הרצון של האמריקאים לתווך, אז לא יהיה מסע ומתן, ואלה שישלמו על כך את המחיר הם בראש ובראשונה הפלסטינים. אוקיי, הקונסול דני דיין, תודה רבה לך שבאת אלינו. תודה לך. תודה רבה.